היכטה הזאת בלי מנוע, נכנס עם חלוץ כמו שצריך. קיפר, תהיה איתנו, זה חשוב עכשיו. ההוא בחרטום שיכין חבל ראשון, בחרטום תכין חבל ראשון, בירקתיים תכין לי חבל ירקתיים, וברגע שתגיע לאזור הדבור, אנשים ינסו לתפוס את החבל ולהצמיד אותך לרציף. אתה שומע את זה? תכין חבל שם, אתם יכולים לראות להם, יש לכם? בוא. השוטר יזרוק לך חבל, תשתמש בו.